לי קוראים איציק וילי, ואני עובד בבית ספר שפירא בנתניה. ברגע שילד רואה את המטרה, והוא יודע למה הוא צריך ללמוד, דבר ראשון הוא ילמד, אבל זה לא מספיק. מה שבעצם צריך, צריך לקחת את הנושא של השיעור, ולחבר אותו ללב, לרגשות של האנשים. אתה נותן לתלמידים לשבת ולשחק, לבנות דברים, לבנות דגמים, זה מצטער, מתקבל אצלם בתור איזה משחק כזה שהם בונים רובוטים, הם לומדים תכנות על הדרך, ולאחר מכן אנחנו שואלים אותם איך נותנים לו לנסוע בקו ישר, ואיך לא לפנות ימינה ושמאלה. והאמת היא שבדרך הזאת עומדת הכי הרבה פיזיקה. כי זה כיף. אתם מטבעה מגיעים לכיתה עם המון סקרנות, עם המון רצון לדעת, עם המון רצון לשאול, אל תהרוג להם את זה. תצלם את עצמך במצלמת וידאו, זה משהו שאני עשיתי. אני ישבתי כאן והקרנתי את זה פה על המסך. ותשב על אותו כיסא שהילד יושב, שעה וחצי, בלי לזוז, תראה מה שאת דורש ממנו, ותבין שזה לא בדיוק פשוט. אנחנו יוצרים פרויקט שהמנחה לא יודע את התשובה מראש. אני חושב שזה אחד הדברים היפים שאפשר בעצם להראות לתלמיד איך לפתור בעיה שאין לך תשובה עליה מראש.